והגיע. חשוב שתצא מכאן קריאה גדולה לכל עם ישראל לבוא, לעלות להר הבית בפסח, בקדושה וטהרה. תודה רבה לכל מי שטרח ועמל וארגן. אסף, תודה רבה. כוח למארגן הראשי. תודה רבה לכל מי שהבטח אותנו ושמר עלינו, ואפשר את העלייה הזאת ליפה. יפה! להיפקד מחב דוד, להיפקד מחוז ירושלים, שבאמת הם יעשו כאן מעל ומעבר, שהעלייה תוכל להתקיים. כל הציבור מוזמן עכשיו לסעודת מצווה על גב נקודת המשטרה בכותל. ותודה רבה לאסף פריד שמרים את הכל על כתפיו הרחבות.